תגיד לי מתי. שלום יוטיוב, כאן דן וירין, אני פאקינג שלום. נלחץ. ירין, אתה יכול לדבר. טוב, ככה. הסרטון הזה יראה איך דן נהרג בקרשים. אבל אחרי זה יהיה לו טראומות והוא ידפוק את הראש בקיר, אבל לא משנה, בסדר. אני לא וואי, סיפרתי זה לכם את מלחיץ זה. אחי, די, זה מלחיץ. אז ככה. וואו. טוב, אין הרבה מה לדעת על הסרטון, עכשיו הוא הולך להיכנס לקרשים. גם אתם תדפקו את הראש בקיר, זה ממש מוביל. יאללה, תתחיל דן. יואו, אימא'לי, זה גודל. יא פחדן, נו. קלוט אותו, איזה ענק הוא. מה אכפת לי שיאכל אותך מצידי? הוא לא בא אליי. יואו, אתה צב תבוא ים. אליו, לא כל הקטע אחי. הרגתי צב ים. שנייה, אני רוצה לראות איך הוא נראה. איזה קטן, איזה חמוד הוא. נו, הוא לא בא אליי. בדיוק ההפך ממך. סתם הנה, אחי, הנה, כריש בספורט. אחד שם בא. הנה, כריש אחד בא אליי. הנה, נשבו. וואי, הוורדי, איזה ענקיים הם. ואמא שלי... זהו, יציבו. די עם ה... סתם, צוחק, איך ילתי עליהם. יאללה, בוא, אני פה. בוא כבר. איזה שיקור הוא. הנה. יואו, וורדי! יואו, איזה פחד. מה קרה? איזה פחד, תראו אותם. נו כבר. אימא'לה. אוי, די, אחי, אני לא יכול, אני בוכה, די. אם אנחנו נגיד לך שאתה חזק, במרכאות כמובן, זה יעזור לך? לא, במרכאות. טוב, בלי מרכאות. חבל שאתם לא יכולים לראות את המרכאות שאני עושה עכשיו, חבל מאוד. שים לי את השיר יום הולדת. אתה יכול, לא אתה מוותר. אוקיי, דן, תהיה חזק, תרביץ לקיר, לנגוח בקיר, נו. כן, אחר כך שווה לך ראש אחי, אבל קח את זה בחשבון. אין פה קרשים. הנה, אני רואה שם פאקינג אחד. יאללה, בואו ניסע אליהם. אימא'לה. אימא'לה. יא וורדי, נו. קלוט איזה גודל. יאללה. פאקינג. אני לא רואה. אני לא מסתכל. אני מת. ירין. רגע, אני אגיד לך אם אתה מת. אימא'לה. יואו, אוכל אותך איזה נדיר! אימא'לה. למה זה עשתה? כן, הוא הלך. למה? נדיר! יואו! אומייגאד! וואי. וואי, בוא נראה איפה הוא. אתה כזה, אני לא כאילו אין מתקרב, מחר. אחי, אני לא נוגע. אומייגאד, אחי. מקווה שנהנתם לראות אותו מת. מה לראות, אחי? איזה כיף זה היה, אני הולך עוד פעם. קפיצת ראש הפעם, אחי. ראש דפוק, ראש לתוך הפה של הכריש אולי. איפה הם? איפה הוא? נו, כרישי.